תכין את עצמך. אנחנו אוטוטו מתקרבים אליך. אנחנו הולכים לשפט לך את התחת. כן, לפתוח לך את הצורה. אתה וכל הזבלים שיושבים איתך. אתה מקשיב לי? אז תפתח את האוזניים. חתיכת פח אשפה. כן, אתה תשלם על כל מה שעשית. אוטוטו מגיעים אליך. תכניס את זה טוב טוב לראש. יא זבל בן זבל שכמוך. סינואר, שומע אותי? תכין את עצמך. אנחנו אוטוטו מתקרבים אליך. אנחנו הולכים לשפט לך את התחת. כן, לפתוח לך את הצורה. אתה וכל הזבלים שיושבים איתך. אתה מקשיב לי? אז תפתח את האוזניים. חתיכת פח אשפה. כן, אתה תשלם על כל מה שעשית. אוטוטו מגיעים אליך. תכניס את זה טוב טוב לראש. יא זבל בן זבל שכמוך. סינואר, שומע אותי? תכין את עצמך. אנחנו אוטוטו מתקרבים אליך. אנחנו הולכים לשפט לך את התחת. כן, לפתוח לך את הצורה. אתה וכל הזבלים שיושבים איתך. אתה מקשיב לי?